ערב טוב, אנחנו שוב נפגשים לגבי ציפורן חודרנית. יש לנו, מה אנחנו רואים פה? יש לנו נפיחות בצד, זה נקרא אינפקציה כמובן, ויש לנו חדירה בצד הימין שלנו, אתם יכולים לראות, ויש אפילו חצי ציפורן פטרייתית. אנחנו, כמו שאנחנו אוהבים להגיד, אנחנו מבטיחים שזה לא יכאב ולא יראה דם ואין זריקות אפילו. אז אם אין דם גם, לא צריך תחבושת, נכון? יופי, מצוין, יופי. אנחנו הבטחנו ואנחנו נתחיל לעבוד בעזרת השם. כן, תוכלו לעקוב אחריי. בעזרת השם, הנה אני נוגע במקום, לא כואב, ברוך השם. מצוין. חשוב מאוד שאנחנו נעשה את העבודה הזו בצורה כזו, שהוא ממש ירגיש שהוא הקלה לאחר הטיפול שלנו. כן? וזהו, אנחנו סיימנו. אנחנו נגיד לו שסיימנו, הוא יאמין. טוב מתוק, אנחנו סיימנו, תראה מה הוצאתי לך, אתה רוצה לראות? הנה, לירן הוציא לך, סיים, לירן, תראה. לירן? טוב. הוציא לך את כל הציפור, אני אתמשך אותה. יופי. כן, הוציא אותה. אתה רוצה לראות? כן. שכן. זה הציפורת. שמה, לא הרגשתי כלום. נכון מתוק. ברור שלא הרגשת. שמעתם? הוא אמר לא הרגש כלום. ככה אנחנו כולנו הרי מבטיחים לכולם, נכון? אוקיי, זה, אתה רואה? כן, כן. טוב, מתוק. אז ככה, אנחנו עכשיו ננקה לו קצת המקום. אני שמח שהייתם איתי וניפגש בציפורן הבא. כל טוב, להתראות.